אז הוא נמצא, איפה הוא נמצא? פה ואיפה נמצא? בחדר? שנייה. בואי נניח שהוא נמצא בחדר. אני מבחינתי, בחדר יכול להיות שיש גם פילים. הדבר הכי שמשנה לי זה אם הם עוברים לי לצאת מהדלת טובה. אני יכול לעבור דרכו? היה פעם מישהו שסיפר לי שהוא רואה ישויות. סיפור אמיתי, הוא רואה ישויות. אוקיי. אמרתי לו, תורך שאתה ישות? רואה את הישות. אמרתי לו, תתקרב לישות. מתקרב. אתה רואה את הישות עדיין? כן. תעבור דרך הישות. קרה לך משהו? לא. בזה זה נגמר הסיפור. כאילו זה לא מעניין. כאילו, את מי זה מעניין? כאילו, מה אכפת לי בכלל? יש פה גם אוויר, את מתייחסת לקיומו של האוויר? לא, את עוברת דרכו. הוא לא מפריע לך, הוא לא משנה לך, הוא לא משפיע עלייך, וזהו. זה הכל. כאילו, מה זה משנה? נכון, עוד יותר טוב. הוא בכלל פתר את כל השאלות. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחר. אם הייתי לנצח, חי, אולי הייתי שואל את עצמי, למה אני חי לנצח? אבל אני לא חי לנצח, אז מה אכפה לי למה אני חי? זה רק אני תייר, עוד מעט אני בכל מקרה עוזב. למה אני אפשר לעשות ועדת חקירה, למה אני פה אם אני בכל מקרה צריך לעזור? זה משהו אחר להיות תייר. רגע, אבל אנחנו לא תיירים? אנחנו בכל מקרה עוזבים. אני רוצה לסיים פה. נו. אז אתה... אז אנחנו ממשיכים הלאה. אז אנחנו קיימים לנצח. אתה אמרת לפני כן שאנחנו לא קיימים לנצח. לא, שמה שלא. פה אנחנו לא קיימים. בסדר, אז פה אנחנו תיירים, ובאופן כללי אנחנו קיימים לנצח. נכון? אז אולי שם אנחנו נחכה. אבל אנחנו לנצח קיימים. מה זה לשאול למה אנחנו פה? אנחנו, הנשמה שלנו תמיד פה. הגוף פעם בא, פעם הולך. באמת. הנשמה שלנו תמיד פה? תמיד קיימת, כאילו. קיימת, אבל לא פה. לא פה, במקום אחר, אבל קיימת. קיימת. אבל איך זה קשור ל... איך אלוהים נכנס לתוך החיים? כאילו, מה, איך זה משנה אם יש או אין אלוהים? זה לא נראה לך תקווה שיש משהו, לא בגלל אתה... שיש מה? תקווה למה? להמשך. אבל את חושבת ש... זאת אומרת, בגלל שאת מאמינה באלוהים, את חושבת שתחיות, כאילו שאחרי המוות שיש המשכיות? אז כאילו, לא הבנתי את הסיפור. ולמה את רוצה המשכיות? אז זה המשכיות. כי זה כרוך בלהאמין באלוהים. ויש עכשיו המון סייגים. המון משימות לביצוע, ודרך אגב, בעיקר שאת מתחילה להאמין באלוהים, מתחיל פחדים, אולי הוא ידפוק אותי אחרי שאני אמות. כאילו זה לא רק, עכשיו אני מאמינה באלוהים, ואני אמשיך לחיות ואתם תמותו. לא, לא, את תמשיכי לחיות אבל אולי בגיהנום. כאילו זה פה לא כל... לא שהחיים לנצח האלה כל כך טובים, זה לא חיים לנצח בגן עדן, זה חיים לנצח יכול להיות גם במקום אחר. אז מה זה נתן שאת מאמינה ב... מה זה נתן שאת חושבת שתחיל לנצח? כאילו, מה זה נתן? את רוצה לחיות לנצח? בגוף? בלי גוף. את רוצה לחיות לנצח? את רוצה לחיות לנצח? אז מה זה קשור לאלוהים בכלל? מה זה קשור לאלוהים אבל? כאילו, מה קשור אלוהים לסיפור? מה הוא קשור בכלל? מה, את מי הוא מעניין? מה אכפת לך ממנו? וואו, בואי נגיד שעכשיו אלוהים... בואי נגיד שעכשיו אלוהים מתקשר... אישית, אלייך, אומר לך, תקשיבי, שלא יהיה לך ספק, מחר יש לי פגישה איתך פנים אל פנים. איפה? הוא אומר לך, זה לא משנה לך, אני אפיע אצלך. אני אפיע. הוא מוכיח אצלך. והוא מוכיח לך שהוא אלוהים, ואין לך ספק שהוא אלוהים. הוא אומר לך, אני בראתי אותך. והוא מוכיח לך שהוא ברא אותך. אז הוא מבקש ממך, בבקשה, אני מבקש ממך, תעשי משהו, ואם לא, תקבלי עונש, נגיד. אם תעשי, אני אתן לך שכר, בונוס, נגיד. את מקשיבה לו? בגלל שאני חושבת... אני נגיד, לא מקשיב לו. אני בגלל שאני חושבת... אני בודק מה אני רוצה לעשות באותו רגע, לפי זה אני עושה, מה אכפת לי מה אחר כך? לא, בגלל שאני חושבת שהוא רק טוב. את חושבת שהוא רק טוב? כן. אני לא חושבת שהוא רק, אני לא חושבת שהוא רק טוב. אז אם הוא רק טוב, אז... אז למה להקשיב לו? נכון, אז למה להקשיב לו? לא. אז מה? אבל הוא בכל מקרה טוב, בכל מקרה הוא ייתן לך טוב. לא? אני לא יודעת אם ייתן לי טוב, הוא לא יעניש אותי. אז אם הוא לא יעניש אותך, אז מה הוא יעשה? ייתן לך רע? לא, לא יודעת. מה יכול להיות? אני שואל עוד פעם, מה עניינך אם יש אלוהים או אלוהים? מה אכפת לך בכלל? לי זה מאוד אכפת, אין מה לעשות. אני לא שאלתי... אני אומרת לך עכשיו שאין אלוהים.
לא נכון. לא? לא. בדרך אגב, אני גם לא שאלתי למה את מאמינה שיש. אני לא מאמינה. תעצרי. תיקון. לא שאלתי למה את חושבת שיש. שאלתי למה זה מעניין אותך אם יש או אין. מסקנה, גם אם היית אומרת לי שאין, הייתי אומר לך למה זה מעניין אותך אם יש או אין. השיחה שלי עכשיו זה לא למה את חושבת שיש. זה למה זה משנה לך אם יש או אין. מבינת המדל? זה לא, אם הייתי אומרת לך שאין, הייתי אומר טוב טוב, נוי, חכמה הבינה שאין. לא. למה בכלל מעניין אותך שאין? גם האתאיסטים שמתווכחים, אין אלוהים, אין אלוהים, אין אלוהים. גם הם טיפשים, למה הם טיפשים? כי אם יום אחד יקרה נס, ועבור המשיח, ועשה ניסים ונפלאות, מה אז הם יעשו? אז הם בבעיה רצינית. אבל אני מראש סוגר את הפינה הזאת גם כן. אני אומר, גם אם הוא יבוא, ויופיע, ועשה ניסים, ויתן מספר תעודת זהות, ויוכיח שזה הוא, וידבר אליי, גם אני עושה אחרת. לכן זה לא יכול פתאום להפתיע אותי, הוא לא יכול פתאום להופיע בסמטה חשוכה. כי אני אומר, גם אם הוא יופיע בסמטה חשוכה ולא משנה מה, בכל זאת אני בשני. כאילו, אני מנסה לומר שזה לא משנה בכלל אם יש אלוהים או אין אלוהים. אני לא אומר שיש, ואני לא אומר שאין. אני אישית חושב שיש. אני חושב שזה לא משנה. תראי, יכול להיות שהכל נהיה מעצמו? לא הגיוני. אני מרגישה שיש. אני גם אני חושב שיש, אני לא מרגיש שיש. יש. אני יודעת שיש. גם אני יודע שיש. אני אפילו פגשתי אותו. אבל ביום יום זה לא משפיע עליי, מה זה משנה? אם טוב לי טוב לי, אם לא טוב לי לא טוב לי, מה אכפת אם יש לו אין? מה אתה משנה אם יש או אין כאילו? אני אישית חושב שיש, אני יכול גם להוכיח לך שיש. מה, אז מה משנה כן? לפי מה שאת, האם המציאות מתאימה למה שאת רוצה או לא? וזה משנה. למה את מה משנה? הנה, הגענו. משנה האם יש את מה שאני רוצה או אין את מה שאני רוצה. כרגע הרעה, כי אם יש את מה שאני רוצה, אז זה טוב. אם אין את מה שאני רוצה, אז זה רע. ולא אכפת לי אם יש אלוהים או אין אלוהים. אם הוא עושה את מה שאני רוצה זה טוב, ואם הוא עושה את מה שאני לא רוצה זה רע. ולא אכפת לי מה השיקולים שלו, ולא אכפת לי למה, ולא מעניין אותי שהוא זה לטובה, ולא מעניין אותי שזה לרע, ולא מעניין אותי שהוא מנסה לדפוק מישהו אחר דרך שהוא דופק אותי, ולא מעניין אותי כלום. מה אני רוצה? יש את מה שאני רוצה זה טוב, אין את מה שאני רוצה זה רע, זהו. ואין בינתו. מה שיותר מעניין זה איך אני עושה שיהיה את מה שאני רוצה. את מה שאני רוצה, או איך אני גורמת לדברים להיות איך שאני רוצה, או איך אני גורמת לעצמי לרצות מה שקורה. זה מעניין, כי בסופו של דבר, יש אלוהים אחר. אתה יודעת איך קוראים לו? הרצון שלך. לא בדיוק הרצון שלך, אבל יש ביתרון שני אלוהים. אחד זה הרצון שלך, השני זה המציאות. אם הם בשלום, טוב לך, אם הם לא בשלום, רע לך. אמת או לא, אמת עכשיו. אם המציאות והרצון שלך בשלום, אם האלוהים שהוא המציאות ואלוהים שהוא הרצון שלך בשלום, את איפה את נמצאת? בגן עדן. אם אלוהים שזה המציאות ואלוהים שזה הרצון שלך רבים, איפה את נמצאת? בגן עדן. וזה לא משנה חוץ מזה שום דבר. כאילו זה לא משנה, שום דבר אחר לא משנה. אם את רוצה את מה שקורה טוב לך, אם את לא רוצה את מה שקורה רע לך, ולא, ואין אין עוד מלבדו, וזה לא משנה איך תסובבי את זה. אבל מה אני חושבת שמה שאני רוצה זה טוב לי, בסוף זה לא טוב לי. זה אומר שכרגע זה לא מספיק טוב לך, כי את לא שלמה עם זה שאת רוצה את זה. אם יש לך ספקות לגבי מה שאת רוצה, גם אז רע לך מזה שאת לא רוצה את המציאות כפי מה שהיא. יש לך ספק, האם באמת אני רוצה את הדברים? לא, אני רוצה משהו. כשהשגתי את זה, הייתי שאני לא טוב. אז השאלה נשאלת, איך אפשר למצוא משהו שכשתשיגי אותו, תראי שהוא טוב? להשיג אותו, לראות באמת אם זה טוב. טוב. אני, תקשיבי. תסתכלי על הרגעך, תקשיבי. אני אמשיך את השיחה שדיברנו בחוץ. אני אכוונן אותו, אני אתן לך כיוון למחשבה. בסדר? כיוון למחשבה. הכיוון הוא פשוט, הפוקוס צריך לעבור מ... יש ספר שאני קראתי לאחרונה, קוראים לו להיות אברים. עכשיו אסביר לך מה הרעיון שלו אומר. הרעיון אומר, במקום להתעסק כל הזמן עם איזה אלוהים בחוץ, מה הוא רוצה ממני, אם הוא נמצא, אם הוא לא נמצא, למה הוא ברא אותי, למה הוא ברא את עצמו, מי ברא אותו? עזוב, להיות אלוהים, מה זה אלוהים? אתה תהיה אלוהים. מה זה אומר אתה תהיה אלוהים? אלוהים האגדי, במה הוא מתעסק? במה הוא רוצה? הוא אומר, אני רוצה, אני עושה, לא רוצה, לא עושה. אין לו עוד איזה מערכת חוקים. אין איזה, הוא אומר, אם אני אעשה, יהיה לי טוב.
אני אלוהים, מישהו יכול לעשות לי רע? הוא מתעסק מה הוא רוצה. עכשיו, מה זה נקרא להיות אלוהים? להיות אלוהים במובן של תתחילי לקחת אחרות על החיים שלך, ושתביני שמי שמכניס אותך לגן עדן ולגיהנום זה את. את בכבודך ובעצמך זה אלוהים, ואת גוזרת את דינך לגיהנום וגן עדן. את גוזרת את דינך לשכר ועונש. את. להיות אלוהים, הכוונה היא שאת הפוקוס של השכר, עונש, טוב, רע, משמעות, היעדר משמעות, הכל מתנקז לפה. זה לא, יש איזה אלוהים בחוץ שהוא יחליט לי מה טוב מה רע, מה צריך מה לא צריך, לא לא. זה אלוהים נמצא פה, ופה הוא עכשיו מחליט מה טוב מה רע, הוא מחליט כמה הוא שמח, כמה הוא לא שמח, הוא מחליט אם הוא מוצא בעצמו או לא, הוא מחליט. כאילו להיות אלוהים, הכוונה היא תפקסי את המיקוד שלך בתוכך. במקום במה אני צריכה לעשות, מה אני רוצה לעשות, מה יעשה לי טוב, האם משהו יעשה לי טוב. כאילו תנסי לבדוק מה קורה בתוכך ופחות מה קורה באיזה עולמות אחרים. עכשיו, תעשי את זה עוד אותם. עשית, אבל אם אתה עשית משהו טעות פטלית. את לא עשית שום טעות פטלית. את עשית משהו שאת כרגע מפרשת אותו כטעות פטלית. לא כרגע, זה לא אחרי זמן. שאת הרבה זמן מפרשת אותו כטעות פטלית. אבל זה די לא משהו טעות פטלית. אולי אם תביא לי פה את המוח, תצליחי לקבל את זה. לא. תצליחי להשלים עם הטעות הזאת, או תצליחי לבין שהיא מיכל טובה. או שתקבלי לי שאת סובלת. תראי, אנחנו, תסתכלי עליי, אנחנו תמשיך, נמשיך בהמשך, אבל אני אסכם לך את הרעיון הוא שהפוקוס צריך לעבור מה...